אוקיי, כידוע לכם, בתחילת החודש יש אירוע חברה. הכל כבר צריך להיות סגור. איתמר, סגרת לנו את האולם אירועים בהרצליה? כן, הכל סגור שם. יוסי, מה עם הקטרינג? סגור. מעולה. מה עם איזה סטנדאפיסט לאירוע? גלית, כבר מצאת? האמת ש... אני לא ממש... גלית, על פורטל סטנדאפיסט שמעת? לא, מה זה? שולח לכם עכשיו קישור. אדון מנכ״ל, שים פליי במסך. בפורטל סטנדאפיסט אתם משאירים לנו פרטים והמומחים שלנו חוזרים אליכם בשביל לבחור יחד איתכם את הסטנדאפיסט או הסטנדאפיסטית המתאימים ביותר לפי אופי וסוג האירוע, מיקום, תקציב, מספר האורחים ופרטים נוספים שחשוב לשים עליהם דגש לפני שמזמינים הופעת סטנדאפ פרטית. ברשותנו מגוון רחב של סטנדאפיסטים, לכן יש לנו את הגמישות להתאים הופעה בכל תקציב ולכל אירוע. אצלנו תקבלו שירות אישי וייעוץ של מפיקי סטנדאפ מנוסים שיורדים לפרטים הקטנים במקסימום מקצועיות וליווי אישי עד שזה באמת קורה. חפשו פורטל סטנדאפיסט בגוגל, www.standupist.co.il.